גייז, מה קורה? תודה שחזרתם לעוד סרטון. אני הולכת לנסות את זה היום איתכם. הייתי ביפן לפני שנה וחצי. כתוב על זה made in Japan, the original in Japan, perfect lifting premium mask. ואני זוכרת שמי שעבדה בחנות אמרה לי שזה מוצר מאוד מבוקש ביפן ומאוד פופולרי ביפן, שזה עובד, שזה באמת עובד, שזה נראה לי הזיה. לאחרונה ירדתי לא מעט במשקל, אבל עדיין האזור הזה הוא כאילו בעייתי אצלי, כי הוא לא קשור למשקל, הוא קשור ממש לכזה מבנה. אז הרבה פעמים שאני כזה מהצד ומסתכלת למטה, אז אתם רואים? כשהסתכלתי לצד, אם ראיתם את כל הנקודות האלה, כן, זה סטרס. היי, נעים מאוד, שלום סטרס. זה מסוג המוצרים שבאמת לא רלוונטי לנסות כשאת לא במשקל שלך, כי כמי שאולי לא יודע, אני הייתי הרבה בהיריון בשנה האחרונה. קודם כל, זה Avajar Perfect V-Lifting Premium Mask. My special secret of jawline management. זה מה שכתוב. This is a product for the jaw in which lift is achieved by the special fabric that has great elasticity and is able to revert back to its original size. The hydrogel is easily absorbed into the skin due to the Avajar's special technology and being produced in a clean environment that has received the CGMP. אוקיי, כל מה שמאחורה זה ביפנית, אז אני באמת לא מבינה בזה כלום. זה בתוך האריזה, ככה זה נראה. יואו, עליתי פה על משהו. אתם רואים שכתוב פה made in Korea, the original in Japan? זה לא באמת יפני, זה קוריאני. רגע, פתחתי ויש עוד אריזה. כמה פלסטיק יש פה? אוקיי. יש על זה משהו? לא הבנתי אם זה חד פעמי או רב שימושי. במקום לשים על הפה, מה שאנחנו רגילים עכשיו לשים על הפה, אני שמה מתחת. ונמתח, אומייגאד, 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 הגילים, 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 אוקיי. ולעשות פעולה של משיכה כלפי מעלה. כמה זמן אני אמורה לשבת עם זה? כי זה כתוב ביפנית. זה נעים, זה כזה קריר. להגיד שזה ממש מותח כלפי מעלה, לא מלא, אבל אני כן מרגישה קצת. עדן, you wanna see something? Come here. נראה מה עדן חושבת על זה, שלא יודעת שאני עושה את זה. מה את עושה? מה את חושבת? אני חושבת אני יודעת מה את עושה, את כאילו מותחת את זה? זה כמו... איפה הבאת את זה? יפן. אני צריכה להיות עם זה עכשיו 30 דקות. וואי, זה נורא מוזר. מעניין אם זה יעבוד. It's a perfect lifting premium mask. But everything's in Japanese, אז לא הצלחתי להבין אם... את יודעת שאם you have... the Google Translate app, you can take a picture of it, highlight it, and then it'll translate for you. Oh my god! Yeah. Let's do that! Yeah, yeah. Ooh, open the pouch, remove the film. Pouch? Pouch. After hitting the chin, both in the stretched state, put it on your ear. Put both ends of the mask, pull the chin in the center, I guess. I guess? Literally says I guess. After removing about 30 minutes, to 2 hours, lightly massage. What? 2 hours? Water, glycerin, caffeine, citric acid, xanthan gum, fragrance. Check carefully that you have no abnormalities on your skin before using. Use when cosmetics do not suit your skin, that is in the following cases. Please go up. If you continue to use it as is, the symptoms may worsen, okay? So consult a dermatologist. Oh my god, it's a pachad. Contains moisturizing ingredients, collagen, hyaluronic acid, glycine, tartaric acid, etc. Yo, אז הייתי צריכה להיות עם זה עכשיו שעתיים, אבל אני תכננתי לצלם וללכת. אז מה, אני אבזבז אותו? אני אעשה אותו שעתיים? תעשי אותו. מה, אני אלך ככה לקניון? אני צריכה לקנות מתנה. ברור, זה מסכה. אני יכולה לשים מסכה בעל. את יכולה לשים מסכה. האמת שאני יכולה לשים מסכה, להסתובב עם זה. אף אחד לא יגיד לך כלום. זה גאוני. זה נראה כאילו אני פשוט אישה הזויה ששמה שתי מסכות. ממש שומרת על עצמך. אוי וואי, יש לי רעיון עוד יותר טוב. רגע. אם אני שמה את זה מעל. וואי, לא רואים. כאילו, כן. יואו, אני יכולה להסתובב ככה ולעשות ליפטינג תוך כדי שאני כאילו בקניון ואף אחד לא ידע. Two for the price of one. אומייגאד. טוב, אז
אני הולכת עכשיו לקניון, כי אני צריכה לקנות מתנה, כי לליה יש, לחבר שלי יש יום הולדת היום, ואני אחזור אחרי שעתיים, ונראה אם זה באמת עשה שינוי. אוקיי, I'm back! שעתיים אחרי, האמת שאני יכולה להגיד שזה מאוד נוח, לא כזה הרגשתי את זה עליי, זה לא מפריע לי, אני כן מרגישה שאם אני מדברת הרבה, אז זה קצת אולי הורס את האפקט, כי נראה לי זה צריך להיות כאילו כזה. אבל אוקיי, אני מוכנה להוריד ולראות אם אני חושבת שזה עשה משהו. יואו, אני מתרגשת. עכשיו אני אגיד לכם מה, אם זה באמת עשה משהו, אני אתבאס שאין לי איפה לקנות את זה שוב. בוא נראה. האם אני מרגישה הבדל? בוא נסתובב לצד. האם יש הבדל? לא חושבת. רק אולי זה מתחיל לעשות לי פיצונים פה? מה זה כל הנקודות האלה שנראה לי לא היה לפני או שהיה לפני? מה? עדן! מה את אומרת? אני אגיד לך את האמת, לא נראה לי זה לעשות שום דבר. כלום. There it is! He's still here! כבר אולי זה יבליט את זה עוד יותר? היי בבי! אני לא חושבת שזה עשה שום דבר. גימיק! זה רק מראה שמה שהאישה בחנות אומרת באמת עובד, לא תמיד באמת עובד. מזל שהדבר הזה לא עלה לי יותר מדי כסף. אם אני זוכרת נכון, נראה לי שזה עלה משהו כמו 10 דולר. שזה לא מעט למשהו שפשוט לזרוק לפח כי באמת לא עבד, אבל היי, לפחות ב-10 דולר אני קיבלתי סרטון נחמד להזהיר אתכם לא לקנות גימיקים מטופשים כאלה שאתם בטח תראו גם בכל מיני אתרים וכאלה, כי זה באמת לא עושה כלום. אני מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון, ואם אתם לא רוצים שאני ארגיש שבזבזתי ככה 10 דולר לשווא, בבקשה תעשו לייק לסרטון ותשאירו לי תגובה למטה, תגידו לי אם נהנתם, ואנחנו כמובן ניפגש בסרטון הבא. Love you guys!